דוגמה רדומסקרס במשפחה, חסידי רדומסקרס, הרבי מרדומסק היה כהן, רב שלוי מלך רבינוביץ' היה כהן. אז הכהנים בבית המקדוש, אני כהן, אני גר, קוראים לי רבינוביץ', אני גר בירושלים. האם הייתי במשך כל השנה מגיע, מהבוקר עד הלילה, לשרת במקדוש? או שרק פעם בזמן מסוים הייתי מגיע? אז זה גמורה בתייניס, דף זין עומד א', הגמורה אומרת שמוישה תיקן להם לישראל 8 משמרות, 4 מלוזור ו4 מיסומו, בו דוד ושמואל ומידון על 24, חוב ד' משמרות. עוד פעם. לי קוראים רבינוביץ' הרב הירשמן. תשמע, רגע. 10 משמרות. כן. הכל בזבלנות. בבקשה. עכשיו, ככה, אתה רוצה שיש סדר. כן. אז עשו ככה, לקחו את כל הכהנים, אני לא יודע כמה היה. לי קוראים רבינוביץ'. כן, כהן, אבל כהן. אנחנו אלף רבינוביץ', אנחנו אלף משפחת רבינוביץ', בכהנים בירושלים. הוא משפחת מילה כהן, אלף. נגיד. הוא משפחת אייזנבך, אלף. כן. עושים ככה, עושים חוב ד' משמרות, תיקח את כל הכהנים, מחלקים אותם ל-24 חלקים, כל משפחה, נגיד למשל אלף, אני אומר משל. נגיד. דוגמה. דוגמה, אלף. אז הכל מה שאומר רבינוביץ' כהן, אלף אנשים, זה משמר אחד. מה זה משמר? תשמע מה זה משמר? רגע, לא. משמר או משפחה? לא הבנתי. נגיד מספר אלף כהנים, נכון? נגיד. יש אלף רבינוביץ' בכהנים, נו. נגיד שאלף זה משמר, אם נגיד. שהאלף זה משמר. מה זה משמר? שבית המקדוש צריך לכל עבודת השחיטה והתהליכים, הכל אלף אנשים. אלף אנשים לשבוע. לשבוע, כן. הכל דוגמה. הכל דוגמה, ברור. ברור, דוגמה, אלף. עכשיו, אתם, הרבינוביץ'ים אלף, צריכים לקחת עוד משפחות. יש לנו אלף. אז בסדר, אתם משמר אחד, חכה. מה זה משמר? שבוע. שבוע. יפה. לקחו ככה 24 שבועות שיהיה לנו מוכנים. כמו שאתה אומר, משפחת אייזנבך, כהנים נגיד. אז עשו תורנות. השבוע אז פרשס בראשיס רבינוביץ', אלף רבינוביץ', פרשס נויח אייזנבך, קרישבסקי, אלף אנשים, אלף כהנים. זאת אומרת שזה לא שהכהן עבד כל השנה בבית המקדוש. בטח לא, יש אפילו שאלה בתוספות אם צריכים להגיד שחיונו מתישהו. רגע, אז עכשיו במשך השבוע הזה שמשפחת רבינוביץ', האם כולם עבדו או שלא כולם עבדו? זה מה שאנחנו עומדים עכשיו. אנשי משמר ואנשי בית אב. אנשי משמר פירושו שחילקו בין האלף, נגיד אלף לחלק לשבע. אתה יודע שכל שבת החליפו משמרות? No. כמה זה אלף לחלק לשבע? נגיד 130 בערך? נגיד. אז 130 אנשים צריכים לעבוד כל יום. כל יום. תסתדרו ביניכם. תתחלקו. תתחלקו. יום ראשון, 130 האלו. הבנתי. יום שני, 130 האלו. אבל צריכים להיות בבית המקדש כל השבוע. לעבדיל אלף עבדי עבדולס, אז כמו שהרופאים בבית החולים, הם נמצאים במשמרת, הם לא צריכים לעבוד, הם שוכבים להם במיטה, ברגע שקוראים להם יש איזה קרה, איזה משהו, הם מגיעים. הם נמצאים באיקון, איקון כזה. הם צריכים להיות כל השבוע באיקון, אם יצטרכו עבודה. אם יהיה מחסור. ביום שלך שאתה עובד, אתה עובד את כל העבודות. ברור. ביום שלך. ביום השני אתה יושב בחוץ, אתה יכול ללמוד. אז את אומרת בפויאל, כהן ממשפחת רבינוביץ' היה עובד פעם אחת בשנה. תגיד פעם אחת ב-24 שבועות. כן. בשנה יש, אמרת, 54 שבועות. אז פעמיים בשנה. פלוס. אז כהן עבד פעמיים בשנה. זה כל הסיפור של כהן עבד. נכון. אבל במשך השנים, העדים נהיה יותר כהנים. כל משמר שהיה... נגיד, 2,000 איש, אז היה 10,000, אז יצא, יכול להיות שכל יבוא רק שעתיים. נכון. מאיפה הם ידעו את המקצוע? ביומיים ילמדו מקצוע של כהן? לא, צריכים כבר חינוך קודם, מה איתך? לא היום נכנסים. מי, היה 5 שנים חינוך. אה, צריך לעשות... תלמד, בטח. זאת אומרת, ללכת ללמוד רופא, לומדים 7 שנים. זה 5 שנים. אז זה 5 שנים. זה לא ככה מתחילים. אני מכיר אחד היום כהן, אברך כהן, ואומר לי שיש לו ציפורן, הוא כבר יכול לעשות מליקה. הוא כבר עובד על זה שנים, הוא כבר יכול לעשות מליקה. הוא אמר לי... מה זה מליקה? מליקה, או, מה זה מליקה? אוף, אוף, אם הם עם אוף בבית, לא שוחטים אותם. עם סכין? לא, לא. איך שוחטים? מליקה, לוקחים את הציפורן, מהצד השני. רגע, רגע.